שלום חברים, שוב זה וידאו שני, אני מסבירה איך לפרסם את עבודות היצירה שלכם. אנחנו נכנסנו לדרך היוזרנם ופסוורד לאתר. אני הסברתי בוידאו הראשון, כתוב כאן הלו אילנה 123, וכדי לשים את התמונה של העבודה שלי, אני שמה My Account. אני לוחץ על My Account, Create Listing בפלוס, ואני בוחרת Create Listing Step 1 of 2. אני בוחרת או ציורים, או רישומים, או פרינטים, מיקס מדיה, סקלפצ'ר, יש כאן הכל מה שאתם רוצים. אם אין, אז תיצרו אותי קשר אם לא מצאתם משהו, ואני פשוט אוסיף. אז למשל, אני בוחרת פיינטינגס, ומיד קופץ לנו איזה ציור, כאילו איזה צבעים. זה אקריליק, זה צבעי מים, שמן, וכל מיני אפשרויות. אז אני בוחרת למשל צבעי שמן. אוקיי. אחר כך מחירה פומבית ופיקס פרייס. אל תשימו לב על קלאסיפייד. אתם בוחרים או מחירה פומבית או פיקס פרייס, ואני ממליצה לכם מההתחלה לשים פיקס פרייס ולא מחירה פומבית, כי לא כל כך מכירים אתכם, ועדיף שכדי לא לחדש את העבודה שלכם כל הזמן, כל פעם, שלא לבזבז את הזמן, אז תשימו מחיר קבוע. ריג'ון, בוחרים ישראל. עוד מעט אנחנו משדרגים את האתר, ועוד מעט יהיו כאן כל הארצות שאנשים, כל הארצות של העולם. אוקיי, בוחרים בינתיים ישראל. כאן בדולרים אתם יכולים לבחור באיזה מטבע אתם רוצים למכור. אז אני משאירה דולר. שמים נקסט. אוקיי, עכשיו זה שלב שני משני שלבים. אתם תשימו לב, יש כאן כוכביות אדומות, והשדות האלה אתם חייבים למלא. עדיף למלא באנגלית. אם אתם לא יכולים באנגלית, תמלאו בעברית, אבל עדיף באנגלית. אוקיי, כאן אתם כותבים, רושמים איך נקרא את העבודה. למשל, אני רוצה לשים תמונה של ים, ואני כותבת C. See picture, למשל, כן? לא, see painting. או סתם see. וכאן אתם יכולים לרשום שזה oil. ואת השם שלכם, למשל. By the artist. אילנה. ככה. אילנה ישראל. אם אתם רוצים. אם אתם רוצים. אוקיי. יש כאן תת כותרת, אם אתם רוצים למלא את זה, אז תמלאו. ובדיסקריפשן, בתיאור, אתם מתארים הכל מה שאתם רוצים. זאת אומרת, איזה חומרים, איך נראה, איזה רגשות, מה קשור לעבודה. כאילו, הכל מה שקשור לעבודה שלכם, שאתם רוצים להגיד. חוץ מזה, בדיסקריפשן, בתיאור, אתם יכולים
לכתוב אפשרויות, שיטות של משלוח למשל, או יש עוד משהו, או עוד משהו שאתם רוצים להגיד לקונה. נניח, אני כותבת כאן, size 50 cm על 60 cm oil canvas ו ועוד משהו, למשל אם זה, אם מדובר ב רק את רק הבד שאתם מוכרים, אז אתם כותבים without, ללא המסגרת. אם זה במסגרת, אתם כותבים frame למשל, כן? אוקיי. אפשר לכתוב בדיסקריפשן שאתם, נניח אתם רוצים שהקונה ייצור קשר איתכם ודרך האתר, ויש כאן אפשרות גם לשאול שאלות דרך האתר לגבי העבודה הספציפית. וכאן כל האינפורמציה שאתם רוצים למלא. פה זה תאריך, מתי תאריך יצירה. למשל, אפשר לכתוב במילים, אפשר לכתוב רק מספרים. למשל, פברואר 2020. כאן במחיר אנחנו כותבים מחיר בדולרים. לא יודעת כמה אתם רוצים. $250 למשל, לא יודעת סתם. וכמות, זה כמות אחת. אוקיי. או שכמה אפשרויות. אבל הקונים בדרך כלל לא אוהבים שזה יהיה אחד. Accept offer, אם אתם מוכנים להתפשר על המחיר עם הקונה, אז אתם ממלאים, שמים V כאן, accept offer. אם לא, אז לא. אוקיי, כאן אתם אפשר לשים תמונות. אוקיי, אתם בוחרים תמונה. ויש לנו כאן תמונה, אפשר לסובב את התמונה, אפשר להוסיף עוד תמונות. כתוב כאן המקסימלי, זה 20 תמונות. אני לא רוצה להניח, אם זה לא ציור, אלא עבודה כמו פיסול או משהו, אז אפשר לשים כמה תמונות מכל מיני צדדים, מכל מיני רקורסים. כאן אפשר לשים וידאו עליכם או על עבודה. או upload PDF על כל מיני הסברים. פה ב-listing options אפשר, צריך הכל כאילו למלא. עכשיו כל הפונקציות האלה זה בחינם. אוקיי. עכשיו, שיפינג, זאת אומרת המשלוח, אתם בוחרים מה שאתם רוצים מהרשימה. זה, אנחנו עובדים עם פייפל, ופייפל מעדיף החברות האלה, אבל אם אתם רוצים להשתמש בחברה אחרת, אתם צריכים לכתוב את זה בדיסקריפשן כאן, בתיאור, פשוט להתחשב בזה כמה זה יעלה לכם, לכלול את התשלום של המשלוח בתוך
בתוך המחיר של עבור היצירה. נניח אני בוחרת פדקס וסתם שמה מחיר $50, והקונה רואה פשוט שהיצירה עולה ככה וככה והמשלוח עולה ככה. עכשיו אתם מוסיפים כאן payment details, הכל no, זאת אומרת שאתם לא הוספתם את הפרטים של הפייפל שלכם. אתם צריכים ללחוץ על edit payment settings, וכאן אתם צריך למלא את כל השדות האלה, וזה פעם אחת, זאת אומרת ליצירה הראשונה. היצירות הבאות שאתם תפרסמו באתר, זה כבר יהיה אוטומטי. אתם שמים checkout accept PayPal, ו-PayPal email כאן, כדי לקבל כסף. Payment instruction, אפשר לכתוב תודה רבה. ו-invoice comment, או שכאן. Thank you very much, או משהו שאתם רוצים לכתוב לקונה, ועושים save. אוקיי, הוא כותב לי שאין לי, אבל אוקיי, זה יהיה שלכם. אחרי שאתם ממלאים ועושים save, no הופך ל-yes, ואנחנו הולכים מהבא. Start and duration, מתי אתם רוצים להתחיל את הפרסום. זאת אומרת, אפשר לבחור תאריך של היום, ואפשר לבחור תאריך אחר. למשל, אני רוצה שזה מהיום, אני לוחצת כאן ובוחרת 16, כן, לפברואר, ואם אני רוצה, נניח, לא מהיום, אלא עוד שבוע, אז אני בוחר את התאריך. Select a value, כמה זמן, לכמה זמן אתם שמים את הפרסום. אני מעדיפה, אני ממליצה לכם, אל תבחרו שלושה, חמישה, שבעה ימים, אלא good till canceled, זאת אומרת, עד שאתם לא תבטלו, שזה יהיה באתר. זאת אומרת, אני בוחרת את זה, למה? כי זה יותר נוח, ולא צריך לעקוב שזה ייעלם, וצריך לחדש את זה, אם אתם בוחרים כמה ימים. אז זה יותר נוח. אפשר לבחור גם, אם אתם רוצים לבחור תאריך וגם השעה, זה קשור גם למחירה פומבית, זה קשור גם למחירה רגילה. אז אם לא, אז זה יהיה בדיוק אני בוחרת בשביל להדגים, אז אני אבחר את התאריך של היום. אוקיי? Seller final fee, זאת אומרת הגלריה לוקחת 10% מהמחירה. כל הפרסומים, הכל זה בחינם. אחרי שאנחנו בודקים הכל שיש, כל מילינו, ו-create listing. כאן המטבע אני לא נוגעת, כי אני לא רוצה שזה, אני רוצה שזה יהיה בדולרים, ואני רוצה שזה יהיה באנגלית. אם יש כאן עברית, אבל אנחנו עובדים כרגע, על עברית מתרגמים את האתר. Create listing. והנה, congratulations, your item is listed. זהו. עכשיו, מי שרואה, הסלר אילנה. אתם יכולים, סיימנו עם הפרסום הראשון, וכאן ב-my account אתם יכולים לראות my listing, כאן. וגם להוסיף create listing עוד פעם ליצירה הבאה ואותו תהליך. אז אני מקווה שאתם תסתדרו וההסבר הזה עזר לכם. תודה רבה, בהצלחה.